הפרויקט שלי זה אפליקציה המובייל, שמאגדת אנשים לקבוצות לפי קריטריונים. אנחנו מודדים את הפעילות הספורטיבית בעזרת התממשקות לאפליקציה שנקראת Run Keeper. באמצעות הנתונים האלה אנחנו מפתחים אלגוריתם שבעצם מעודד דרבון של אנשים וגורם לנו להבין מהי מידת השיפור של כל בנאדם ביחס לקבוצה שלו. בעקבות האלגוריתם אתה בעצם יודע מה ההשתפרות שלך ביחס לחברים שלך לקבוצה, ומקבל הנחות מספקי ציוד וספורט וחברות ביטוח. אני חושבת שיש המון אפליקציות בשוק, אם זה במדידות של פעילויות ספורטיביות שאתה עושה, אבל אף אחת לא שמה דגש על איך בעצם לגרום למשתמש להעלות לו את המוטיבציה לצאת ולעשות את הפעילות הספורטיבית. ופה אנשים בעצם נופלים. אנשים עצלנים לא אוהבים לעשות ספורט, וזה אחלה פתרון להגד אנשים לקבוצות. כי ברגע שאתה גורם לאנשים לחבור לקבוצה, אתה בעצם מעלה להם את האחריות ואת המוטיבציה, כי אתה גורם להם להיות יותר אחראי ולדעת שיש להם עוד אנשים עם אותה בעיה בדיוק כמו שלהם, ולצאת לעשות ביחד את אותה פעילות. ולבד אתה כנראה לא תתמיד אם תלך לעשות את זה.